שלום, הסרטון הבא על משפט השארית. אנחנו נראה אינטגרל מוכלל, שאנחנו נחשב אותו בעזרת משפט השארית. מוזר, אבל יעיל מאוד. אז זה התרגיל שאנחנו צריכים לחשב אותו. יש לי אינטגרל מוכלל, נקודה בעייתית יחידה אינסוף. אם תסתכלו על המכנה ותנסו למצוא שורשים ממשיים, לא יהיו לכם כאלה. כן, יכולים להסיב t שווה x בריבוע וכן הלאה, לא תמצאו נקודות סינגולריות שהן נקודות בעייתיות שהן ממשיות. מרוכבות כן, אבל ממשיות לא. אז יש לי נקודה בעייתית אינסוף יחידה, זה אינטגרל מוכלל. וקודם כל, בוא נגיד, עומת אני אראה לכם איך אני מחשב אותו ממש, אבל בוא נגיד למה לפי הממשיים בכלל זה מתכנס, אז אני מזכיר לכם שאם יש לי נקודה בעייתית אינסוף, אז אנחנו, האינטגרל שלי מתנהג, הוא לא שווה בדיוק לאותו דבר, אבל הוא מתנהג, הוא שקול מבחינת ההתכנסות שלו לאינטגרל, על הפונקציה שהיא הדומיננטיות של המכנה חלקי המונה. זאת אומרת, האיבר הדומיננטי במונה לחלק לאיבר הדומיננטי במכנה. אצלנו האיבר הדומיננטי במונה באינסוף זה x בריבוע, אז ככה כבר זה 2, ולמטה זה x ברביעית, אז לפי המבחן השוואה השני, לפי הדומיננטיות שאנחנו מכירים עם הנקודה בעייתית אינסוף, זה האינטגרל הזה יתנהג אותו דבר כמו x בריבוע חלקי x ברביעית, שזה 1 חלקי x בריבוע. עכשיו, האינטגרל הזה אני יודע עליו, שבגלל שאם זה 1 חלקי x בחזקת פי והפי גדול מ-1, אז הוא מתכנס. אז אצלנו, הפי אכן גדול מ-1 וזה מתכנס. זה למה האינטגרל הוא בכלל מתכנס. עכשיו בואו נראה איך אני ממש מחשב אותו. לעשות אינטגרל של כזה דבר זה נראה מאוד מאוד קשה. אבל במרוכבים זה לא כזה קשה. ומה שאני אעשה בשביל להעביר את זה למרוכבים, אני קודם כל ירחיב את הפונקציה הממשית הזאת לפונקציה מרוכבת בצורה טבעית. מה זאת אומרת בצורה טבעית? פשוט, במקום x ממשי אני אקרא לזה z מרוכב. כך z מרוכב. הרחבה טבעית. עכשיו אני אחפש לעצמי מה הנקודות הסינגולריות, כן? איפה הפונקציה הזאת, איזה נקודות יש לה בעיות של הגדרה. איפה, זאת אומרת איפה שהמכנה מתאפס, אז תעשו פטרינום למטה. הנה קיבלנו את הדבר הזה, ואז אנחנו רואים שהשורשים זה פלוס מינוס i פלוס מינוס 2i, זה הנקודות סינגולריות, 4 נקודות סינגולריות. ועכשיו אני אסתכל על התרשים הבא שהוא יהיה סביב הנקודות, סביב הנקודות הסינגולריות שבחצי מישור העליון. כן, יש לי את i ואת 2i, מינוס i ומינוס 2i בחצי המישור התחתון, אז אני מסתכל על המסילה הבאה סביב הנקודות שבחצי המישור העליון, i ו-2i. המסילה C שלי מורכבת מחלק ממשי ממינוס R עד R, שכמו שאתם רואים זה קטע סימטרי על הציר הממשי, שהדבר היחיד שאני רוצה מהרדיוס שלי זה שהוא יהיה מספיק גדול ככה שעכשיו שאני אעשה את החצי מעגל פה למעלה ויסגור את העסק, הרדיוס שלי, החצי מעגל ברדיוס R יכיל את הנקודות הסינגולריות בחצי מישור העליון. יש לי שתי נקודות I ו-2I, אז אני רוצה שהם יהיו במסילה הבאה שהיא C, על החלק הממשי ממינוס R עד R, שהרדיוס יהיה מספיק גדול, ועל חצי מישור למעלה אני סוגר את החלק הזה עם חצי המעגל העליון של שהוא סביב הראשית והרדיוס שלו הוא R, כן? אני חצי מעגל עליון של המעגל ברדיוס R סביב הראשית ו הציר, החלק בציר הממשי בין מינוס R ל-R. ה-R, הדבר היחיד שאני דורש עליו זה שהוא יהיה מספיק גדול ככה שהמסילה הזאת תכיל את הנקודות הסינגולריות בחצי מישור העליון. אוקיי, אוקיי. איך זה מתקשר לי, הבנייה של המסילה הזאת, לאינטגרל הזה? אז ככה. שימו לב עכשיו לעניין הבא. אינטגרל על C, שזה כל המסילה, שווה ככה. לאינטגרל על החלק הממשי. עכשיו, על החלק הממשי, כשאני מסתכל עכשיו על הפונקציה הזאת, המדומה שווה 0, כשאני מזהה את הפונקציה הזאת על החלק הממשי, החלק המדומה שווה 0, אז בעצם נשאר לי רק החלק הממשי, רק אם זה z שווה x ועוד iy, אז ה-y שווה 0, רק ה-x'ים פה נשארים, כן? בחלקים של ה-z'ים, וזה ממינוס r עד r, כן? זה החלק הממשי, והחלק החצי מעגל, החצי העליון של המעגל, פשוט האינטגרל של הפונקציה הזאת היא על החצי מעגל העליון. אז המסילה C זה האינטגרל על החלק הממשי ועוד על החצי מעגל, חצי העליון של המעגל עם רדיוס R. אוקיי. זה כבר, החלק הזה כבר מתקרב לאינטגרל שאני רוצה. אני רוצה אותו מ-0 עד אינסוף, אז
מהפרוצדורה הזאת אני אמצא בסוף את האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, ואז ממנו יהיה לי קל למצוא את האינטגרל מאפס עד אינסוף. אז לאט לאט אנחנו נשיג את האינטגרל הזה, אנחנו נצטרך לעבור דרך האינטגרל הזה, שאותו אנחנו, למסילה הסגורה הזאת, אנחנו נמצא אותו על ידי משפט השארית, אבל אפשר גם נוסחות קושי. ואת החצי מעגל העליון אני יעריך בעזרת משפט הערכה ויראה שהוא בעצם שווה אפס. לערים מספיק גדולים, זה בהמשך. בוא נתחיל עם החלק הזה. אמרתי שאני הולך לחשב אותו או לפי נוסחות קושי, אבל אני מעדיף עם משפט השארית. כל המסילה הסגורה. אז על פי משפט השארית, האינטגרל הזה שווה, של המסילה הסגורה הזאת, בגלל שהפונקציה כמובן אנליטית על ובתוך המסילה, וכו וכו. חוץ מבנקודות הסינגולריות, i ו-2i כמובן, כן? אז לפי משפט השארית, האינטגרל הזה שווה ל-2 פי i כפול סכום השאריות בנקודות i ו-2i. שזה מה שכתבתי פה. עכשיו בוא נמצא את השאריות האלה ונתחיל עם z שווה i. בשביל למצוא את השארית ב-z שווה i, אני קודם כל צריך לעבור בסוג הסינגולריות, אז מה שאני עושה בסוג הסינגולריות, אני מעביר את כל מה שלא קשור ל-i, העברתי למונה, ורק את מה ש-i מאפס, את החלק הזה, השארתי במכנה. זאת אומרת, את ה-z מינוס i, z פלוס i, כפל מקוצר. שרתי רק את החלק שקשור ל-i, שמתאפס על ידי i, שרתי אותו פה, וכל מה שלא קשור, העברתי למונה. זה דברי בו ועוד 4 לא מתאפס, זה ועוד i לא מתאפס, העברתי את כל אלה למונה. למה זה יותר טוב לי כדי לבדוק את סוג הסינגולריות? כי עכשיו, אפשר גם להשאיר את זה רגיל, אבל החישובים קצת יותר קשים, כי תסתכלו מה קורה עכשיו, איך אני מחשב את סוג הסינגולריות. אני הולך להעריך את סוג האפס במונה, אחרי זה סוג האפס, אני מדבר סדר האפס במונה, סדר האפס במחנה, ואז הקוטב שלי, אני מעריך שזה קוטב, זה הסדר של המחנה פחות הסדר של המונה. אז בוא נראה, בוא נתחיל עם המונה שלי, זה המונה שלי. ואני מחפש את הסדר האפס שלו, זה הנגזרת הראשונה שבה הפונקציה הזאת לא מתאפסת בנקודה שלי, במקרה שלי בנקודה i. ואני רואה שהנגזרת הראשונה שלא מתאפסת ב-i זה הנגזרת האפס. הפונקציה הזאת עצמה, בלי לגזור אותה, לא מתאפסת בנקודה i. לכן המונה שלי הוא 0 מסדר 0. לגבי המחנה, מתי הוא מתאפס פעם ראשונה, אז גם קל לראות שזה לא מתאפס, אני מתכוון, כן? פעם הראשונה שהוא לא מתאפס. הנגזרת הראשונה שהיא לא מתאפסת את הפונקציה. אז למעלה זה כבר בפעם ה-0. למטה זה קורה בפעם בלי לגזור. זה כן מתאפס, אבל עם גזירה ראשונה זה כבר לא מתאפס בנקודה i, אבל גם אפשר, אם יש לי צורה של z מינוס a בחזקת n, אני בודק בנקודה a, אז הסדר של האפס שלי זה החזקה פה, במקרה שלנו z מינוס i בחזקת 1 זה 1. anyway, איך שאתם לא בודקים את זה, זה יוצא לכם 1, ואז אמרנו שהקוטב שלי זה המכנה פחות המונה, אז זה קוטב פשוט, קוטב 1. אוקיי, ברגע שיש לי את הסוג סינגולריות, אני הולך לחישוב. והחישוב שאני אעשה, אחרי שגיליתי את הסוג סינגולריות של השארית, הוא מה שנקרא, אני הולך להשתמש בכלל המחיקה. אם יש לי צורה כזאת, ויש לי קוטב פשוט, ואצלי יש את הדבר הזה, F שלי זה הדבר הזה, G שלי זה 1 ו-Z מינוס A זה Z מינוס I, שימו לב ל-1 ל-1, ואם אני מדבר בנקודה I, אז אם הצלחתי להשיג את התבנית הזאת, ויש לי קוטב פשוט, אז על פי כלל המחיקה אני פשוט מוריד את החלק הזה ומציב A פה ופה. אז אצלנו שאני מציב, זה אני מוריד אותו, ה-G שלי אמרתי זה הפונקציה 1, ופה שאני מציב את A, במקרה שלנו I, אני אקבל, אתם צריכים להציב פה I, מה שנקרא פה F, כשאתם תציבו I, אנחנו נקבל מינוס 3 חלקי 2 I כפול 3. תעשו את זה, לא קשה, או מינוס 1 חלקי 2 i. אז זה השארית בנקודה i. אוקיי, אז גמרנו עם זה, ואני עובר לנקודה השנייה שנמצאת לי בתחום, בחצי מישור העליון שנמצאת במסילה C, שזה הנקודה 2 i. אז שוב, מה שעשיתי, העברתי את כל מה שלא קשור ל-2i, העברתי למונה, השארתי רק את מה שקשור ל-2i, מה ש-2i מאפס, השארתי במחנה. ושוב, שאני בא לחשב את סוג הסינגולריות, אני שם לב שאם אני מדבר על המונה, הנגזרת הראשונה שבה הוא לא מתאפס בנקודה 2i זה הנגזרת ה-0, כי כבר g ב-2i זה לא 0, ולגבי המחנה זה z מינוס a בחזקת n, אז
אחרי שפה גמרתי להגיד שזה 0 מסדר 1, פה זה z מינוס a בחזקת n, שה-n שלי הוא 1, אז זה 0 מסדר 1, לפי מה שאמרנו, ושוב יש לנו כותב פשוט. שוב כותב פשוט, אז אני הולך לכלל המחיקה, הוא כלל מאוד טוב, אפשר גם כלל גזירה, אפשר את מה שעושים שם עם גבולות, יש גם איזשהו חוק שהוא תמיד עובד, נוסו את אחד מהם, זה בכל מקרה אמור לעבוד. אנחנו נלך לכלל המחיקה, שזה אומר לי שוב, אני בדיוק בצורה הזאת, ה-G שלי אופם זה 1, זה Z מינוס A, זה F שלי, לפי הכלל פה, אז אני צריך להציב שתי I, אז שאני מציב שתי I כאן, אני מקבל מינוס 9 חלקי מינוס 3 כפול 4I, קצת תצמצמו, 3 חלקי 4I. אז זה השארית בנקודה שתי I. משפט השארית אומר לי שהאינטגרל שלי על המסילה הסגורה שווה לשתי פאי כפול סכום השאריות. אז אלה השאריות, שתי פאי כפול סכום השאריות זה הדבר הזה, ותפתחו קצת את הסוגריים עם המחנה המשותף ומה שצריך, אתם תקבלו שזה פאי חלקי 2. אז גמרנו עם השארית. כן? מה שנשאר לי, את השארית זה נתן לי את המסילה הסגורה כולה. עכשיו אני אחשב את האינטגרל על חצי מהעגל העליון, אני אראה שזה שווה 0 כאשר הרדיוס שלי מספיק גדול, מספיק גדול זה הולך לאינסוף, ואז מזה אני אוכל להסיק את האינטגרל על החלק הממשי. אז אני הולך להראות שהאינטגרל הזה על חצי מהעגל העליון, שה-R הוא מאוד מאוד גדול, שואף ל-0. אני יעזר בשביל זה במשפט הערכה כמו שיתכן שהבטחתי מקודם. משפט הערכה אומר לי שאם הפונקציה שלי חסומה על פני המסילה, אז האינטגרל שלי בערך מוחלט קטן שווה מהחסם מלעיל הזה כפול אורך העקום. אצלנו אורך העקום, אזכיר לכם, היקף של מעגל זה 2 פאי אר, היקף של חצי מעגל זה פאי אר. זה תזכרו לאחר כך לגבי אורך המסילה. בואו נדבר על החסם. בשביל החסם אני יכול להשתמש באי שוויון המשולש ואי שוויון המשולש ההפוך, אבל אני אשתמש במשפט שנובע מתוך הדברים האלה, שהוא טענת עזר, אומר לי שאם אני במצב שיש לי פולינום חלקי פולינום, אז לגבי כל פולינום בנפרד אני יכול להגיד את הדבר הבא. אם הוא ממעלה גדולה שווה מאחד, אז קיימים לי, קיים רדיוס וקיימים קבועים C גדול ו-C קטן שהם גדולים מ-0, ככה שהפולינום שלי חסום בין C גדול ל-Z בערך מוחלט בחזקת N, כן, שזה המעלה של הפולינום, וגדול שווה מ-C קטן כפול Z בערך מוחלט בחזקת N, לכל Z בערך מוחלט שהוא גדול שווה מהרדיוס הזה שאנחנו מדברים פה, שמרדיוס מסוים ועלה. אצלנו הרדיוס הולך לאינסוף, אז יש רדיוס מספיק גדול ככה שהוא יקיים את הדבר הזה. קיים כזה רדיוס, ואם אני הולך לאינסוף, אז בטוח שאני יכול למצוא כזה. אוקיי. שזה בקיצור אומר לי שהפולינום חסום על ידי החזקה הגבוהה שלו, עם C גדול מלמעלה ו-C קטן מלמטה. למה זה טוב לי? כי עכשיו תסתכלו על הפונקציה שלי. את הלמעלה, לפי מה שאומרים לי, זה איזשהו C גדול, ש-Z בערך מוחלט בחזקת המעלה של הפולינום שלי, 2, ולמטה, אני רוצה עכשיו להגדיל את הביטוי. אז להגדיל את הביטוי, הגדלתי עכשיו את המונה, C גדול כפול Z בערך מוחלט בריבוע, ואני רוצה להקטין את המחנה, נכון? להגדיל שבר, להגדיל מונה, להקטין מחנה. להקטין מחנה זה עם הצד הזה, זה איזשהו C קטן כפול Z בערך מוחלט בחזקת הפולינום, שפה זה 4. אז ככה הקטנתי את המחנה, הגדלתי את השבר. עכשיו שימו לב שעל החצי מסילה, אולי אני אגיד, אם יש לי את החצי מסילה, ואמרנו שהרדיוס שלה הוא R, אז על החצי מסילה הזאת, ה-Z בערך מוחלט הוא R גדול, אז זה C R בריבוע, וכאן זה C R ברביעית, שזה סך הכל זה יוצא, כן? אני מזהה את את ה-Z'ים על המסילה. על המסילה, אז הגודל של כל Z על החצי מעגל העליון, הגודל של כל Z על החצי מעגל העליון, הוא בדיוק האורך של הרדיוס, שזה R. אז בגלל זה כתבתי את זה ככה. תצמצמו קצת, אז זה C גדול חלקי C קטן כפול 4 ריבוע. יפה, עכשיו, זה החסם מלעיל שלי. אמרנו שמשפט הערכה אומר שזה קטן שווה מהחסם מלעיל כפול אורך המסילה, שחצי מעגל זה פאי R. צמצמו קצת את ה-R'ים. טוב, זה בערך נכון מה שכתבתי פה, זה C גדול C קטן.
סליחה. כן? זה C גדול פה. לא שזה משמעותי לי לזה, כי הסים שלי הם גדולים מאפס, אבל בכל מקרה שער שואף לאינסוף, זה לא משמעותי לי, כן? זה סך הכל מספרים, אבל מה שחשוב לי שעכשיו שער שואף לאינסוף, זה שואף לאפס. אז זה מה שרציתי להגיד, אז משפט הערכה נתן לי שחצי המעגל העליון הוא באמת שער שואף לאינסוף הוא שואף לאפס, זה מה שרציתי, ועכשיו בוא נראה את המצב שלנו. אז זה שער שואף לאינסוף שואף לאפס, את החלק הזה לפי משפט השארית גילינו, אז כשאני אשיף את R לאינסוף, זה אפילו לא תלוי בכמה R, כן? גילינו את זה ממשפט השארית, שהוא העיקר שהוא מכיל את ה... שהוא יהיה מספיק גדול להכיל את שתי נקודות הסינגולריות האלה, בחצי מישור העליון, אבל חוץ מזה, זה לא תלוי ב-R. אלה, עכשיו אני אשיף את R לאינסוף, אז זה אמרנו שואף לאפס, זה מה שנקרא התכנסות PV. PV זה אומר ש-R שואף לאינסוף, בו זמנית פה ופה. זה לא בדיוק ההתכנסות של אינטגרל מוכלל, של מינוס אינסוף עד אינסוף, זה בערך אותו דבר, היא נקראת PV, אבל יש לי חדשות טובות, הדבר הזה הוא זוגי, האינטגרט פה, ובפונקציה זוגית, כאשר אני משיף לאינסוף, זה בדיוק אותו דבר כמו לכתוב ממינוס אינסוף עד אינסוף. מה שנקרא הדבר הזה, שזה נקרא התכנסות PV, כי R שואף לאינסוף, אני משיף את שני אלה בו זמנית, באינטגרן בכלל אני משיף בנפרד כל אחד מהם לאינסוף. אבל בפונקציה זוגית, ההתכנסות הזאת היא PV, אותו דבר כמו ההתכנסות של האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף. אז כשאני אשיף את R לאינסוף, אני יכול לכתוב את זה בצורה הזאת, מסבר שעם הפונקציה זוגית, אני יכול לרשום את זה כמו האינטגרל מוכלל, זה כאילו כמו להשיף כל אחד מהם בנפרד לאינסוף, אז כמו ההתכנסות שאני מכיר באינטגרל מוכלל רגיל, בפונקציה זוגיות. אז עכשיו בואו ניקח את כל הדברים שאמרתי. זה, החלק הזה ישאף שער שואף לאינסוף למינוס אינסוף עד אינסוף, האינטגרל המוכלל ממינוס אינסוף עד אינסוף. זה שואף לאפס, וזה, אם אני לא טועה, יצא פי חלקי 2 בדיוק, אז הנה כתבתי את כל הדברים. לכן האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף הוא פי חלקי 2. אבל מאיתנו ביקשו את האינטגרל מ-0 עד אינסוף. אז איך אני מזה מסיק 0 עד אינסוף? טוב, עוד הפעם, הפונקציה שלי זוגית. אז האינטגרל מ-0 עד אינסוף, זה כבר קשור לעניינים של פונקציה זוגית מחדווה 1, חצי מהאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, שזה בעצם חצי כפול פי חלקי 2, שזה פי חלקי 4. זה מסיים לי את התרגיל, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.